שלום לכם וצהריים טובים, אנחנו כאן בטוקר בשישי עם כל מה שמעניין בעולם התרבות הישראלי והיהודי. לצידי כבר יושב מאיר שטרית בכבודו ועצמו, שבת שלום לך מאיר. שבת שלום. תודה רבה שהגעת אלינו, מיד נדבר איתך ארוכות. בהמשך התוכנית פאנל משפטי מיוחד של עורכי דין מהמגזר הדתי והחרדי. תהיה כאן גם מזוזה שהגיעה עד לחלל, האחים סלומון ישירו כאן שיר חדש, אוכל טוב לשבת, יין כשר, פרשת השבוע, באמת שווה לכם להישאר איתנו כאן, שבת שלום לכולם. אבל פותחים עם מאיר שטרית, מה שלומך? שוב, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה, אני שמח להיות פה איתך. תודה רבה, כיף גדול. שאלה קצרה, תשמע, בלי, לא נעים לי, בלי עין הרע, חמסה חמסה, אתה נראה מדהים. תודה רבה. והיית ראש העיר הכי צעיר בארץ בגיל 25, לא, אתה נראה היום, לא יודע, 40, 50, מה זה? מה אתה עושה היום? איך אתה משמר את זה? זה גנים טובים של ההורים, זה לא שמעתי. של המרוקאים, אה? של המרוקאים. גנים טובים של המרוקאים, אני מניח, זה הדבר היחידי. מה באמת עושה היום? אני נמצא היום ברופין, במרכז אקדמי רופין. אני ראש תחום של תואר שני במנהל עסקים. אחד התחומים שהתמחות שם, יש חמישה תחומי התמחות, אחד מהם זה ניהול ואסטרטגיה. אני ראש התחום הזה, וגם מרצה. מלמד סטודנטים לתואר שני, שזו חוויה מעניינת, יוצאת מהכלל. והיתרון שלי בתור מרצה לתחומים הללו זה שאני מכיר את זה מהשטח, את המדיניות הציבורית, ממש מקרוב. אז אני גם יכול מעבר לתיאוריה להביא דוגמאות מהמציאות. דבר שזה מעניין, אגב, את הסטודנטים הכי הרבה. מעבר לתיאוריה, מעניין אותם באמת מה קורה אחרי הקלעים. ואת זה אני מספר. זה מספר, היית ראש עיר צעיר, והיית שר, ושר בהרבה מאוד משרדים. עשית דברים, רצת לנשיאות. אתה מתגעגע, זה חסר לך העשייה הזאת הפוליטית, או שאמרת, די, אמרנו? לא, אני לא אמרתי די, גם לא ברחתי מעבודה ציבורית. אני אהבתי את העבודה הציבורית. כן, יכול לקרות. אני לא אמרתי, אנחנו עזבנו בגלל ציפי לבני. אני ומצנע ושטרן וצור. נכון. ארבעה חברי כנסת מתוך שישה עזבנו. כי ציפי לבני החליטה ללכת לעבודה בלי לדבר איתנו מילה. וגם החליטה להחליף, להביא אנשים צעירים לטענתה, שדבר שלא ראינו בהיסטוריה בעבר. אז ארבעה מאיתנו פרשו. האם לחזור לרבס? אני אשמח לחזור למערכת הפוליטית. אני אוהב את העבודה הציבורית. אהבתי אותה תמיד ועשיתי אותה מכל הלב. אגב, זו הזדמנות לומר שמישהו יש ציבור ולא אוהב את הציבור, הוא מלל. זאת אומרת, בחשבה שנייה בעצם לעזוב את הליכוד סוג של טעות, היית חוזר לליכוד למשל, אם עכשיו היית חוזר? אם הליכוד היה כמו שהיה בעבר, גם לא הייתי עוזב אותו. הליכוד היום לא הליכוד שאני מכיר, זה ליכוד אחר. אז איפה יש לך לזה? אני אומר, הליכוד השתגע. הליכוד נהיה קיצוני, ימני, לא ליברלי, עושה חקיקה בעיניים מאוד קשה, ולא היה לי שום דבר נגד הליכוד בזמנו, הייתי חבר בליכוד 32 שנה, זה היה ליכוד אחר, עם שמירה על חוק ועל משפט ועל ערכים ועל אהבה בין אנשים. אז לליכוד כזה הייתי חוזר. לחזור, אני לא בהכרח אחזור. אם ייווצר קונסטלציה מתאימה, כן, לא, גם בסדר. גם טוב. גם טוב. איך זה הגיע? תשמע, קודם כל נולדת במרוקו, נכון? משפחה ברוכת ילדים. נולדתי במרוקו, ואני בן הילד התשיעי במשפחה. הילד התשיעי? הכי צעיר. וואו. בנימין של המשפחה. בנימין. ועליתי כשהייתי בערך בגיל 10 לארץ. אני סתם חוזר ככה למרוקו. איפה במרוקו? זה לא היה... למדנו בעיר, עיר לא גדולה, נקראת, קרה בזמנו, קראו לה כסר עסוק, נמצאת בדרום מזרח מרוקו. היום זה נקרא רשידיה, שחליפו לו את השם לרשידיה. היום זה עיר המחוז של אזור תפילאלט. שם גדלתי. ואתה מדבר הרבה על הכבוד שהיה אז. קודם כל, איפה אתה כאן בתמונה? בואו נראה. פה אני עולה חדש. אתה רואה, אני באמצע. במרכז? כל הגדולה שם, למעל? ברט. זה לא כיפה, זה ברט. זה אני, מצד שמאל שלנו, זה אחי, המבוגר יותר מני שנתיים, משה. ושלושת אחרים, יעקב, יהודה וברוריה, זה אחיינים שלי. שבאו עם בן הבנים של אחי, הגענו ליבנה, זה צילום בבית כעולים חדשים. אתה רואה, פה הייתי בערך, איך שהגעתי לארץ בערך. ופה כבר בגיל 12, בחניך בגדנה ביבנה, במועדון גדנה ביבנה. זה 10 שנים לפני שאני ראש עיר שם. אני ראה שוודי. אתה רואה לגמרי, הייתי שיער, באמת הייתי שיער בהיר מאוד, בלונדיני לחלוטין. מדהים. שוודי. מדהים. קצת על הכבוד, אתה תמיד מדבר על הכבוד שהיה במרוקו, בין הרבנים לדתיים לחילונים, בין היהודים לערבים. נכון. ממש, גרתם בשכנות לערבים, אתה יודע, היום... זאת אומרת, גרנו בית ליד בית. היו יהודים וערבים, לא היה שכונה נפרדת ליהודים. אז מה היה שם שאין פה, לא רק בין היהודים לערבים, גם בין היהודים ליהודים? תראה. אתה הערכת רבנים מאוד מאוד גדולים במרוקו היום? הדודים שלי, שלושת הדודים שלי מצד אמי, היו רבנים גדולים ומקובלים מאוד מפורסמים. המפורסם ביותר ביניהם זה הרב מחלוף לסרי שהיה בבית שאן. כן. אחד המקובלים שהיו הכי גדולים בארץ, הוא נפטר לצערנו לפני כמה שנים טובות. ו... זה חסמה, לא, היום, מה היה שם? מה היה שם? תראה, הייתה אהבת עם, אהבת ישראל חופשית. הדת לא הייתה דת כופה והכרחית, קיצונית. הדת הייתה הגיונית. הרבנים היו מנהיגי הקהילה. הם לא התפרנסו מרבנות אגב. כולם עבדו. היו שוחטים, מוהלים, מחתנים. היו רבני קהילה מלמדים בבית הספר. זאת אומרת, הם עבדו ביום יום.
תפיסת העולם שהתפתחה בישראל, שדתיים אסור להם ללכת לצבא, ושהם לא יכולים ללכת לעבודה, והם צריכים ללמוד תורה כל היום באוהלה של תורה, הלילה, שם לא היה מקובל הדבר הזה. כולם התפרנסו מעבודה, וגם למדו תורה, והיו רבנים גדולים מאוד מרוחו, כידוע, עריף, הרמב״ם, כל רבני בחוצירה למיניהם? כל רבני בחוצירה שבכלל לא לדבר, ודאי, כל אחד מהם, כולם עבדו, כל אחד בתחום מסוים עבד והתפרנס. בגלל העובדה הזאת גם הייתה מתינות דתית וסובלנות. הרבנים כיבדו את כל אדם, וכל אדם כיבד אותם, יהודים וערבים. אני זוכר את הדודים שלי, זכרו להם בברכה, שהערבים היו פוגשים אותם, היו רבנים, היו נשקים להם את הידיים. מה אתה אומר? ערבים. וגם להפך, גם יהודים שקיבלו את הערבים, מגיעים לשבתות. היו. אז איפה עכשיו, מה בית כנסת היה דבר, אני גדלתי בית דתי, אגב, גם בארץ, גם בחוץ לארץ, גם פה, קיבלתי חינוך דתי. למדתי בית ספר דתיים, בתחילה גבעת פשקינגטון, בית ספר תיכון, כפר בתיה, אחר כך בר אילן בלימודי, בר אילן, גם באוניברסיטה דתית, הלכתי עם כיפה עד הצבא. היום, אגב, איפה אתה בעניין של הדת? אני היום באמצע, אני איש מסורתי, אני מאדם מאמין, יש לנו בית כשר. אנחנו שומרים על מסורת ברורה, אנחנו מקדשים בשבת, מברכים, מתפללים. מה קורה בשבת? סליחה, תגידי, יש לנו שבת. מכינים סלטים שם וכאלה? איזה שאלה, מכינים אוכל מרוקאי פרופר. אני גם שהלך ציבור רעיתים בכנסת, ודאי. ימים נוראים שהלך ציבור כל שבוע, 30 שנה, עד היום. מה אתה אומר? רגע, אתה זוכר את הנוסח של... אני מכיר את כל התפילות בעל פה. של מרוקאי. בנוסח המרוקאי. תן לי משהו קצר. לא, מרוקאי, אתה יודע לשיר. אני לא יודע לשיר. ההבדל בין התפילות בימים נוראים בין אשכנזים לספרדים, אני מכיר גם את התמים האשכנזיים, כי למדתי בכפר בתיה, ההבדל ביניהם הוא שתפילות של אשכנזים בימים נוראים, תפילות יותר שבהם בכי. נכון, עצובות מאוד. תחנון. אצלנו זה בלחות שמחות. ספרדים תמיד שרים, כן, נכון. אדון עשה ליחות, בורא אלה. זה ספרדי. כל השירים של ימים נוראים, מנגינות מדהימות. אני מכיר כמעט כולם בעל פה, אני שליח ציבור הרבה מאוד שנים. לא ידעתי שהשליח ציבור חזן, עד היום. יותר מ-30 שנה אני עושה את זה. אני עושה את התפילות המרכזיות במוסף, בכיפור אני עושה את המוסף ואת הנעילה. בימים בראש השנה אני עושה את מתקיעת שופר, עד סוף המוסף אני עושה את התפילות. מה אתה אומר? עכשיו, אני אוהב לשיר. זהו, אתה גם אוהב כלי נגינה, ויש לך אוסף בלתי נגמר של דיסקים, הבנתי. יש לי דיסקים, אני לא מנגן אישית, יש לי בן פסנתרן מדהים, אבל אני עצמי לא מנגן. בתחום של שירה, תראה למה אני יודע לשיר ולא מנגן, כי ללמוד לשיר לא על הכסף. זה בא מהבית, זה בא מהפיוטים בית כנסת, זה בא מהשירים בבית בשבת. כלומר, הבית היה בית ששמר על מסורת יהודית, והיפה הוא שלא הייתה באמת קיצוניות דתית, לכן במרוקו היה ברור שאדם יכול בבוקר ללכת לבית כנסת, להתפלל לאכול ארוחת צהריים וללכת לים אחר כך. אף אחד לא התרגז על זה. לא אבא שלו ולא הרבנים. הבינו שצריך לחיות גם וגם. אז איפה הדתיים צריכים לשנות, אני מבין, אתה אומר פחות קיצוניים, איפה לדעתך הציבור הלא דתי צריך לשנות? וגם הערבית, שמה, כדי שנגיע... הציבור הלא דתי תלוי גם בעיקר ברבנות. ואני אומר, לצערי, בארץ התפתחה היום, התפתחו תנועות דתיות רבניות שמאוד קיצוניות, בעיקר חרדים וחרדלים, שמרחיקים את הצעירים מהדת. תראה, אביא לך דוגמאות. בארץ יש הרבה מאוד זוגות צעירים שיכולים להתחתן לפי ההלכה, אצל רב, והם עדיפים להתחתן עד עונה אזרחית. למה? כי הם מסתייגים מהרבנות, מסתייגים מכל מגע, כי המגע הוא מאוד עוקצני ולא נעים. ואני אומר, חבל. אני מסתכל על הרבנים של הצוהר, שהם נהדרים. ראיתי החתונות שהם עושים, האירועים שהם עושים. יהדות בנועם, אתה אומר. תקרב את האדם. דבש, התורה צריכה להיות כמו דבש, לא כמו... לא כמו ברזל לוהט שפוגע באנשים. ואני חושב שהרבנות צריכה לשנות את גישותיה. אני מתפלל היום. אני זוכר את הרבנים במרוקו, אמר לך, הדודים שלי הרבנים. הם לא לבשו שחורים אף פעם. הם דיברו עם אנשים ועם נשים. לא היה הפרדה בין גברים ונשים בשום מקום במרוקו. לא בריקודים, לא בחתונות, לא בשום מקום. היה תפיסת עולם אחרת לגמרי. והם היו רבנים לא פחות מוכשרים אלה, להפך, אולי יותר מוכשרים. ואני אתפלל היום שיחזור רבנים. אמן, שהכל יגידו לאנשים, תלכו לעבודה, תלכו לצבא. אני לא מקבל את זה שאם אתה לומד תורה, אתה לא יכול ללמוד. יש לי גם משהו, אגב, בדרשה שלי. כן. כתוב אצלנו שהעולם מתקיים על שלושה דברים. על תורה, ועבודה, עבודה, ועל גמילות חסדים. והפרשנות שלי אומרת, הדרשה שלי אומר, שרק אדם שעושה, מקיים שני דברים, שהוא גם עושה תורה וגם עבודה, הוא זוכה לעשות גמילות חסדים. יפה מאוד. לסיום, היית ראש עיר, כמו שאמרנו, הכי צעיר. איפה אתה רואה את הצבא עוד כמה שנים, דיברנו על חזרה לפוליטיקה, מה השאיפה? תראה, איך אומרים, האדם מתכנן ואלוהים צוחק. אני תמיד אהבתי את העבודה הציבורית, ותמיד הייתי שמח מבחינתי, אם תיווצר אפשרות לחזור חזרה לפוליטיקה הארצית בתחום הזה, אני אשמח לעשות את זה, כי אני אהבתי את העבודה הציבורית, ונהניתי בכל רגע שעשיתי, ואני חושב שעשיתי באמת בארץ רפורמות גדולות מאוד בכל מקום שהייתי בהם, כיוון שאני מאמין בעבודה ציבורית ישרה למען הציבור.
מאיר שטרית, תודה רבה שהגעת ושבת שלום. ותזמין אותי לשמוע אותך מתפלל, להיות חזן, אני רוצה שתראה אותך, יאללה, תבוא. אתה יכול לשאול אצלנו חג או ראש שנה אצלנו, תבוא, תראה. מאיר, תודה רבה לך. כמה צילים של האחים סלמון שמיד יהיו כאן, ומיד נשוב. אחת שאלתי את השם אותה, אותה וכה. אחת שאלתי את השם אותה, אותה וכה.